רומן שאולוב הגדול. אחרי השתלת שיער, עובר כרגע את טיפול ה-PRP. ואחר כך יוצאים לקניות. איזה כאבי תופת. איזה כאבים. יו, אני לא מאמין. אני לא מאמין. איך אתה מחזיק מעמד? בחיית רומן. אמיתי אבל. זה קצת כזה... אמרת לי, בארץ, שאלת אותי בארץ, הזריקות כואבות וזה, ופחד, ואני מפחד. איך עבר עליך? עבר טוב. קצת כואב, אבל לא, הכל עובר, באמת. לא כמו שחשבת אבל, נכון? לא. כן, כמו... חשבתי אני אתעלף, אני אמוס, אבל לא, עבר. בצחוק. ממש, בקל. מדהים, מדהים. אתה מרגיש עכשיו שזה כואב משהו? בקטנה. כבר כואב, מה, חייב לי כואב. בקטנה. אבל לא עוברים, אנחנו גברים. נכון מאוד. כל הכבוד, יפה מאוד. ארנויה דיסלו. מה? Lady is name. One second. Yes. Okay. Finish PRP. נגמר. מזל טוב. רומן סיים את טיפול ה-PRP. הסופי שלנו. תודה רבה. בהצלחה רבה ומזל טוב. ניפגש בעוד שנה. היה כיף. היה טוב? נהיית? גם לטייל, גם לעבור את הפרוצדורה הזה, באמת. טוב מאוד. מדהים. תודה רבה רבה. שווה. שווה? בטח שווה. תודה רבה.